שלום וברכה, צופים יקרים. אנחנו בעזרת השם, ערב שבת קודש, פרשת וישב. פרשת השבוע אנחנו נקרא, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. וכולי, עד הסיפור עם יוסף, שמביא דיבתה מרעה על רביהם, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זיכונים הוא לא. מה זה בן זיכונים הוא לא? רש"י אומר, בן חכים הוא לא, היה בן האחרון, אפילו שהיה את בנימין, אבל תרגום אונקלוס אומר, בן חכים הוא לא, שמה? שהעביר לו כל תורתו שלמד בשם ועבר. לכאורה, שאלה נשאלת, ריבונו של עולם, יעקב, הנה בחיר שבע אבות, כל הילדים שבטי יה, למה אתה הולך ללמד תורה רק את יוסף? איפה כל הבנים שלך? איפה ראובן, שמעון, לוי, יהודה? אתה לא לומד אותם תורה, את התורה שלמדת בשם ועבר? לך תלמד אותם גם. מה מיוחד ביוסף שרק אותו אתה הולך ללמד? לכאורה, מה היפה והיפה הזאת? אומר הרקלי יקר, דבר מביל, שבני יוסף, לא, סליחה, בני יעקב, לא רצו ללמוד מאביהם את תורת שם ועבר. מה? מה, חזאת שלנו, אנחנו מדברים פה לאנשים מהרחוב השם ירחם, זה גדולי עולם, זה שבטייה. אין לנו שיג והבנה במי הם היו בכלל. הם לא רצו ללמוד תורה מיעקב? מאבא שלהם, בחיר שבאבות? אין מציאות כזאת. מה מונח פה? אלא שמעתי יפה בשם רבי יעקב קמיניצקי שאמר, הרי אברהם אבינו העביר תורתו ליצחק, יצחק העביר תורתו ליעקב, יעקב אבינו גדל בבית של יצחק ונולד ביחד עם עשיו שרצה להרוג אותו, ואז אמא שלו רבקה אומרת לו, לך ללבן אחי, לך תתחתן. מה עושה יעקב? יוצא מהבית של ההורים והולך לאן? לבית שם ועבר ללמוד 14 שנה. בוא נשאר עולם, יעקב, מה אמור לך לעשות? אמא אמרה לך ללכת ללבן, ללכת להתחתן, להקים בית. מה אתה הולך לשם ועבר? מה הקשר עכשיו ללכת לבית שם ועבר ללמוד, שאמא אומרת לך ללכת עכשיו לאח שלה, ללכת להתחתן? יעקב, הנה, הולך לבית שם ועבר, לומד 14 שנה. מה היה אצל שם ועבר? שם ועבר היו בני נוח. שם נולד בזמן דור, לפני דור המבול. הוא היה הספיק, הוא היה בטבע, הוא הספיק לראות מה היה שם, כל הבלגן שהיה בדור המבול. ועבר זה היה בזמן דור הפלגה. שניהם היו, נלחמו בעניין של דור המבול, ראו שם את העניין של גזל והעריות שהיה בעיקר, ודור הפלגה זה העניין של הכפירה. יעקב אבינו אמר, אני גדלתי כל החיים שלי בחממה של אבא. אני ראיתי את סבא, את אברהם אבינו, אבא יצחק, גדלתי בית קודש קודשים, אני הולך עכשיו ללבן, אין לי כלים להתמודד עכשיו עם לבן הארמי הזה, אין לי מושג עכשיו עם מקום שעובדי עבודה זרה, שמרח עם פריצות, כל הגועל נפש של העולם, אני לא יודע איך להתמודד עם זה, אין לי כלים. אני חייב ללכת ללמוד מרבותיי, משם ועבר, ללמוד הם שגדלו בדורות כל כך כאלה בעייתיים, עם כל התינופת של העולם, אם אני צריך לקחת כלים ללכת להתמודד עם לבן. באמת הוא הולך ומצליח. וזה מה שמדגיש רש"י מתורתו של שם ועבר. יעקב אבינו הלך וברוח קודשו ידע שהילדים הללו, ראובן, שמעון ויהודה, כולם יהיו צמודים אליו במשך השנים. אבל היחיד שהתנתק ממנו לתקופה ממושכת ויצטרך לעבור את מה שהוא עבר, בן זיכונים הוא לא, בר חכים הוא לא, שגם כל מה שיוסף עבר הוא עבר, אחד הפירושים, הוא יצטרך ללכת להתמודד במצרים, ללכת להיות לתוך לא הארי גם, בחור בן 17 שנה יפה תואר ויפה מראה, הוא גם יצטרך את הכוחות הללו. הלך יעקב ולימד אותו תורתו של שם ועבר. אם כן, איזה תורה השבטים לא למדו מיעקב? רק את תורתו של שם ועבר. אמרו השבטים ליעקב, אנחנו מה שייכים בזה? אנחנו פה גדלנו עם אבא. אין לנו שום התמודדות, לא עם לבן ולא עם עשיו. זה לא קשור אלינו, לא מעניין אותנו בכלל. יוסף היה היחיד שצריך את הכלים הללו של שם ועבר, שיעקב הלך להתמודד אותם עם לבן, הוא צריך את הכלים הללו ללכת להתמודד בארץ מצרים, מול כל הבית פאור שנמצא שם. אנחנו נמצאים היום, ממש זכינו להיות בארץ ישראל, ולצערנו, הערב רב ששולט פה זה ממש להיות בתוך מצרים. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו צריכים כלים להתמודד. זה לא פשוט. לא נמצאים בבית של יעקב אבינו, לא נמצאים בבית של יצחק ולא של אברהם. אנחנו נמצאים לכן בארץ ישראל, אבל עדיין רחוק מלהיות ארץ שכולה הולכת לפי ההלכה ולפי התורה. כל דבר קדוש ויקר מנסים להזיק לו ולפגוע בו. ולכן,
כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שצריך ללמוד את תורתו של שם ועבר. איך להתמודד במקום עבודה, איך להתמודד עם שכנים, איך להתמודד עם מקומות שלא בדיוק הקו שלהם הוא קו תורני. הם כל היום ניזונים מהתקשורת, דברים רעים וחטאים לשם מאוד. וככה, כשאתה לומד, אתה מכין את עצמך איך להתמודד, איך לדעת, להיות דבוק בדרך הבורא, אתה יכול להתמודד, אבל אחרת, אי אפשר לעמוד בזה. אם יעקב אבינו היה צריך ללמוד את זה, ויוסף היה צריך ללמוד את זה, ודאי שאנחנו חייבים ללמוד את זה. יהי רצון שנזכה לעמוד בדרך הזאת, ילך בדרך אבותינו, לא לפחד מאף אחד כלל עיקר, ישר, בלי לראות מאף אחד. בקרוב נשמע קול שופרו של משיח, בניין בית המקדש, אמן כן יהי רצון, שבת, שלום וברכה.